כל היום תלווה אותנו הגבעה הזאת, שבעצם צופה עלינו מהצד הזה, מצד מערב, או דרום מערב. לגבעה הזאת קוראים ציפורי, זה המקום השני בחשיבותו לעם היהודי אחרי ירושלים. בלי ציפורי לא הייתה בר מצווה, בלי ציפורי לא הייתה ארץ ישראל, בלי ציפורי לא היינו פה היום. מה קרה בציפורי? מגיע לכאן, לגבעה הזאת, איש זקן וחולה, חכם עוד ועשיר מאוד, שהשם שלו היה רבי יהודה הנשיא. הוא מבין שאם הכל יהיה בזיכרון של אנשים זה ייעלם. והוא עושה משהו שאף אחד לא הצליח לעשות לפניו. כאן בציפורי, הוא יושב עם התלמידים שלו ועורך את המשנה. הם מניחים אותו על החיטה, על גבי החיטה, על הכל. קושרים חיה חזקה, מה אמרנו חיה חזקה? שור, חמור, סוס, אריה, אשתו של האור, כן, דינוזאור, אריה. גפן פיתה, הסמדה, הן נצו הרימונים. יפה, יפה, מחיאות כפיים. נראה אם פרחה הגפן פיתח הסמדה הנצו הרימונים. אם פרחה הגפן פיתח הסמדה הנצו הרימונים. האורי צפון ובואי תימן הפיכי גני. בואי תימן, יזלו וסמב, נראה אם פרחה הגפן. רוכב אחד, מוביל אחד לכל אתון. המוסד לביטוח לאומי עושה דברים נוספים מעבר לחלוקת הקצבאות. אז הוא עושה דברים נוספים. הוא חושב על הילדים, הוא עושה בר מצוות. חבר'ה, שיהיה לכם באמת מזל טוב וכל טוב והצלחה והרבה חיוכים בחיים, ולדעת באמת להתגבר על קשיים עם הרבה חיוך, כי קשיים יש הרבה. מזל טוב. אנחנו נותנים מתנה לכל ילד, מתנה שתהיה משולבת בכמה דברים. מצד אחד צריך את השיא המודרניזציה, שזה כל המכשירים האלקטרוניים. מצד שני אנחנו רוצים שגם קצת תצאו מהבית, תהיו איך שאמרתי כמו כל הילדים, תצאו לטיולים, תצאו לדברים, תצאו לכל הדברים האלה. אז אנחנו ניתן לכם, ולכל בית החלטנו לצרף גם השנה משהו נוסף, עציץ, זה צמח חורף מאוד יפה, הוא יכול להחזיק המון זמן. שימו אותו, תשקו אותו, כמו שתטפלים בילדים, אני בטוח שתטפלו גם בעציצים. מזל טוב, אימא. תודה רבה לכם על הכל. הפן, הפן. הרגשתי סבבה, זה כזה דבר מגניב. שבואים ומקחים אותך, לוקחים אותך לטיולים, מרוויחים מתנות, רחבנו על חמורים, אכלנו פיצות, שווה להיות בטיול הזה. היה כיף, כל הפעילות היה מאוד נעים והאכול היה טעים. רציתי להגיד תודה לכל הצוות שארגן. ושיהיה לכל מי שחגג שיהיה לו מזל טוב.
היה לי כיף, תודה רבה.